בו בבשרה דף קס"ז. אנחנו מתחילים חמש שורות בסוף העמוד הקודם. האודה וכתב בי שיט מאה וזוזה. היה שטר שכתוב בו 600 וזוז. 600 מאה. שלוחו רב שרביה קמי די אביי. האם נאמר שיט מאה איסטרה וזוזה? איסטרה זה סלעים. כל סלע יש בו ארבעה זוזי כסף. אז האם הכוונה 600 איסטרה פלוס זוז? או דיל משיט מאה פריטה וזוזה? אמר לי, אמר אביי, דל פריטה. לא, אין לחשוב שהכוונה לפרוטות. למה? זה לא קט ובשטורה. בן אדם לא כותב בשטר סכום לפי פרוטות. דעשוכה מסכן להו, מסמיכים אותם, ומשווהו זוזה. אדם, כמו שאנחנו בזמננו, לא מונים, לא אומרים, אני חייב לך כמה אלפי אגורות, אלא מדברים על שקל. כך גם אז, לא מדברים על פרוטות, אלא על זוזים. מה אמרת? שיט מאו איסטרה וזוזה? אולי הכוונה 600 איסטרה וזוז? אז אנחנו אומרים, יד בעל השטר על התחתונה. לכן הוא יוכל לגבות 600 זוז, פלוס זוז אחד, היינו 601 זוזים. אומר אביי האמן דבוא למחווה חתימות ידי בבית דינה. מי שצריך להראות בבית הדין את חתימות ידיו, את חתימות ידו, דוגמה, אז הרשב"ם נותן דוגמה מהגמרא בכתובות בדף חוף א', שם כתוב ככה, ראובן ושמעון שהיו חתומים בשטר, ומת שמעון. עכשיו, ראובן רוצה להעיד על החתימה של שמעון. אבל אם ראובן יבוא לבית דין ויעיד על חתימתו, וגם יצטרף עם עוד מישהו להעיד על חתימת שמעון, זה ייראה ששלושת רבעי עדות על פי ראובן. לכן מה עושים? אומרים לראובן, תחתום את החתימה שלך על איזה שטר, זרוק אותו לבית דין, ואז בית דין לבד יקיימו את החתימה שלך, ואז יבוא ראובן עם עוד מישהו ויעיד על חתימת שמעון. אז כתוב שם, אומר אביי, כשאתה חותם את החתימה שלך על שטר, אל תחתום באמצע הגיליון או בתחתית שלו. לא לך ובסוף מגילתה. למה? דיל ממשכח, משכח לא אחר. מישהו אחר ימצא את החתימה הזאת, וכותיב דמאסיק בזוזה. הוא יכתוב למעלה שאתה חייב לו כספים, והנה אתה חתום למטה. ותנען הוציא עליו כתב ידו שהוא חייב לו. מה זה כתב ידו? היינו כתב עם החתימה שלו. גובה מנכסים בני חורי? אז לכן אם אתה צריך לחתום על הנייר, תחתום למעלה, בראש הקלף. מספר את הגמרא, ההוא בזבינה, איזה אחד מוחס. רשב"ם אומר שהוא היה יהודי. דעתה לקמי דה אביי. אמר לי, נחזה למה חתימות יודי. תחתום לי את החתימה שלך. למה אני צריך את החתימה שלך? דחייתו רבנן, מחבו לי, מעבר נלו בלא מכסה. כשיעברו תלמידי חכמים, שהם תלמידים שלך, כשאתה תחתום להם, אני אזהה את החתימה שלך ואני אתן להם לעבור בלי מכס. אז לקח אביי מגילה וחתם בראש המגילה, אך ולי בריש מגילתה. כשאביי חותם, הווה קונגית בי, הוא ניסה למשוך את השטר כדי שאביי יחתום יותר למטה. אמר לו, כבר קדמוך רבונו, כבר הרבנים קידמו אותך ולימדו על אפשרות כזאת שבן אדם לא יחתום באמצע עמוד שמה יזייפו ויוציאו ממנו שטר. אומר אביי, מתלת ועד עשר, לא לכתוב בסוף שיטה. דילמה מזייף וכתב, אם אדם כותב מספר, משלוש עד עשר, אתה כותב שלוש, בסוף השורה, יכול הזייפן להוסיף שם יוד מם ויהפוך את זה ל-30. אם אתה כותב עשר, הוא יהפוך את זה ל-20, וכן הלאה. אבל אם אתה כותב 11, הוא כבר לא יכול להוסיף. כמו צריך לכתוב 1 ו-20, הוא צריך להוסיף כאן ו, בין ה-1 ל-10, זה כבר ייראה דחוק מדי. אז לא לכתוב בסוף שיטה, דילמה מזייף וכתב, והיא יתרמלה, אם מזדמן שזה בדיוק יצא בסוף השורה, מה תעשה? נהדרה לדיבור את טריינט לא סזימנה, תחזור ותסכם את זה עוד פעם, ועוד פעם, שאז אי אפשר דלו מתרמלה באמצע שיטה. לא יכול להיות שיזדמן לך שהפעם הבאה שהמספר הזה כתוב יהיה באמצע שיטה ואי אפשר יהיה להוסיף עליו. ההודה וכתיב בי טילטה בפרדיסה. היה אחד שכתוב לו שטר שמגיע לו שליש בפרדס.
הזל מחקה לגג את הבייס וקרי, מחק את הגג ואת התחתית של הבית, והוא הפך את הבית לבב, ושוויה ופרדיסה. מגיע לו שליש פלוס הפרדס. עתה לקמד אביי אמר להם, הייתה מרוויח לים אל היבב, למה הבב כל כך רחוק מהמילה? קפתה ואוידה. הוא קפת אותו עד שהוא הודע שהוא זייף. ההודה וכוסף בי מנת ראובן ושימון אחר. שזה המנה של ראובן ושימון אחי. אבל הוא אחרי, היה להם עוד אח שלישי, דשמי אחי, כך קראו לו. אז זה כתב בי וב ושוויה ואחי. כתוב ראובן ושימון ואחי, כאילו יש לו פה שליש. עתה לקמי לאביי, אמר להם, הייתה מדחיק לים אליי וב, למה הוב פה כל כך צפופה? כולהי, קפתה ואוידה. הרוש תורדה וחתימה לרובה ורווחה ברד. עושה לקמי לרובה, שואלים אותו, זה חתימה שלך? אמר לי, דן חתימות יד ידידי, בטח, זה חתימה שלי. מי הוא? קמי דרווחה ברד, לא חתימי לי מוילו. אף פעם לא חתמתי לפני רווחה ברד. זה לא יכול להיות. קפתה ואוידה. קפתו אותו והוא הודע שבעצם הוא זייף. אז אמר לו רובה, בישלם ידידי זייפת. אלא דרווחה ברד, דרתית ידי, איך עבדת? רווחה ברד כבר היה זקן, והילד שלו הייתה רועלת. איך זייפת חתיכה, חתימה של אדם שרועד? אמר, אנחי ידוי ימצרה, שמתי את היד שלי מעל חבל, שעל המיצר, שהחבל כל הזמן רועד, וככה חתמתי והיד שלי רעדה. ואמר לו, קום הזרנוקה וחוסר. הוא התיישב בתוך הבור, יש המדליק הזה, שאיתו שואבים את המים, התיישב בדלי, וכל הדלי כל כולו רועד ומשעד, וככה הוא חתם. אומרת המשנה, כותבים גט לאיש, אף על פי שאין אשתו אימו. הוא יכול להכין גט לאשתו, וללכת לתת לה, כיוון שהגט תלוי ברצונו של הבעל. והשובר לאישה, אף על פי שאין בעלה אימה. אישה מבקשת שיכתבו לשובר שבעלה כבר שילם לה את הכתובה, אנחנו נכתוב לה את השובר, אף על פי שבעלה לא נמצא, כיוון שזה לחובתה. ובלבד שיהיה מכירה, בתנאי שהוא יכיר אותם. את מי זה אותם? הגמרא תבאר את הבעל ואת האישה. והבעל נותן שכר. הבעל צריך לשלם את השכר גם של עלות הגט וגם של עלות השובר. את השכר של השובר זה בשבילו, הוא צריך לשלם. את הגט, הגמרא תסביר כי כתוב, וכתב ונתן, צריך שזה יהיה משלו. כותבים שטר ללווה אף על פי שאין מלווה עמו. הלווה בא לסופר ואומר, תכין לי שטר שאני חייב לפלוני כסף. לכתוב לו, זה לחובתו. ואין כותבים למלווה, עד שאין לווה עמו. והלווה נותן שכר כמה שכל ההנאה של ההלווה זה שלו. כותבים שטר למוכר אף על פי שאין לוקח עמו. ואין כותבים לו לוקח, עד שיהיה מוכר עמו. והלוקח נותן שכר כיוון שהוא מרוויח בעסקה, הוא הקונה. אין כותבים שטרי אירוסים. ונישואין, אלא מדעת שניהם. שטרי אירוסין, הכוונה שמסכמים כמה אתה נותן לביתך, כמה אתה נותן, ככה את הסיכום הזה כותבים. ונישואין זה הכתובה. אלא מדעת שניהם. מי זה שניהם? אבי החתן ואבי הקלה. ובכתובה זה החתן והקלה. והחתן נותן שכר, כיוון שהוא מרוויח פה בעסקה. אין כותבים שטר אריסות וקבלנות, שפלוני אריס בשדה פלונית, או מקבל את השדה בקבלנות, אלא מדעת שניהם. והמקבל, הוא נותן את השכר, כיוון שהוא נחשב שהוא מרוויח. אין כותבים שטרי בירורין, וכל מעשה בית דין. הגמרא תביא מה זה שטרי ברורים? אלא מדעת שניהם. בהסכמת שני הצדדים. ושניהם נותנים שכר. שניהם משתתפים בתשלום של הסופר. רבון שמעון מגמליאל אומר, לשניהם כותבים. שניים. לזה לעצמו ולזה לעצמו. כותבים שני שטרות. לזה כותבים את הזכויות שלו בשטר אחד, ולזה את הזכויות שלו בשטר אחר. והגמרא תבהר מה הוויכוח כאן. מתחילה הגמרא לדון מה היו בלבד שיהיה מכירה. אנחנו חוזרים לגט ולשובר. אמרנו שכותבים גט לאיש אף על פי שאין אשתו אימו. ושובר לאישה אף על פי שאין בעלה אימה, אבל בלבד שיהיה מכירה. מה הכוונה? אומר רבי יהודה בר אבא, בלבד שיהיה מכיר שם האיש בגט ושם האישה בשובר. שהוא מכיר שהאיש הזה הוא בעל הגט. יוסיף רב ספרה ורווחה ברונה ורבונה ברכינן ויאתי ואביי גביו ויאתי וקומי בו אלו. שם האיש בגט אין, שם האישה לא? שם האישה בשובר אין, שם האיש לא? ולאיך הוא שדימה כתב גיטה, ואזילו ממתה ללאית הדייך?
לפעמים בן אדם שיש לו שם, למשל, קוראים לו ראובן, הוא יבוא ויגיד לבית הדין, תכתבו לי גט, אני ראובן בן יעקב. את מי הוא מגרש? את שרה, שרה בכלל לא אשתו. שרה היא אישה של ראובן אחר. ואז הוא ייתן לאותה שרה את הגט, והיא תגבה מבעלה כתובה שלא כדין. או בכלל שהיא תתחתן שלא כדין. וזילנין, אז לאישה כתבה שובר ויהבה לגבר דלאב דילה. אמר לו, אבאי אחי אמר רב, שם האיש בשובר, שם האיש בגט והוא הדין לשם האישה. שם האישה בשובר והוא הדין לשם האיש. באמת בית הדין צריכים לזהות ולהכיר את שני האנשים. היינו, אם בעל רוצה לכתוב גט לאשתו, הסופר צריך לדעת שזה שמו וגם זה השם של אשתו. שאת אמר רב אליך ושל שני יוסף בן שמעון הדרים בעיר אחת. דיל מקטיב גיטה ואזילו ממתי לילה איתה סדאי האח, אם יש להם, לאנשים שלהם את אותו השם? אמר לו רווח אברון אוכי אמר רב, שני יוסף בן שמעון הדרים בעיר אחת, אין מגרשים נשותיהם אלא זה בפני זה, כדי שלא תהיה תקלה. שואת אמר רב אליכוש דיל מאזי למותי אחיתה, ומחזיק לילה שמי ביוסף בן שמעון, וכתיב גיטה וממתי לילה איתה סדאי האח, אולי יש פה איש אחד שקוראים לו באמת ראובן בן יעקב. הוא ילך לעיר אחרת, תספר לכולם שקוראים לו יוסף בן שמעון, עד שיתרגלו לזה. ואז יכתבו לו גט בשם יוסף בן שמעון, והוא יחזור לעיר שלו, ייתן את זה לאשתו של אותו יוסף בן שמעון. אמר לו, רבונה ברכין הנאחי, אמר רב, כל שהוחזק שמו בעיר 30 יום, אין חוששים לו. אם הוא כבר פה 30 יום, וכולם קוראים לו בזה השם, כנראה זה השם שלו. אחרת הוא היה מפחד. שמה יתפסו שזה לא השם שלו ויבוא מישהו שמכיר אותו בשם אחר. לא יתחזק מי אם הוא לא נמצא פה 30 יום. אומר הבית דקרו לי ועוני, יעשו לו תרגיל, יקראו לו בשם שלו ותראה אם הוא עונה. אם הוא עונה, סימן שהוא בא על השם. רב זביד אמר, הוא לא מסכים עם התרגיל הזה. רמו ברמאותי זוהיר, רמאי הוא זהיר ברמאותו, וממילא הוא מיד יקפוץ ויענה. ההוא תברדה וחתים עלה רבי רמיה ברבה. הוא היה חתום על זה כדיין שמאשר. עתיה לקמי היי איתסי אמרה לי, לבה נועבוי, זאת לא הייתי אני שקיבלתי את הכסף. כנראה מישהי אחרת קיבלה. אמר, אנו נמי אמרי להו, אני בהתחלה אמרתי לעדים, לב איהי, שזאת לא איהי האישה הזאת. כמו שהקול שלה היה שונה. אבל אמרו לי, מי קשו דיקו שלו? מי קש זה לשון קשיש, שהיא כבר התבגרה. היא הזקינה, הוא בוגר לו קולה, אז הקול שלה התבגר וניתה אבא, נהיה קול אבא. ואז אומר רבי רמיה ברבה, דייקתי וראיתי שהעדים צדקים. אז אם כן אומר רבי רמיה, אני אומר שזאת היית את. אומר אביי, אף אגב דאמרו רבונו, כמון שיגיד שוב אני חוזר ומאגיד. אז לכאורה רבי רמיה בהתחלה אמר, זה לא היא. ואחר כך הוא אומר, זה כן, אני מזהה אותה. אז לכאורה הוא לא יכול להתחרט. אומר אביי, זה לא נקרא שהוא מתחרט. צום ומרבונו לב רוחי למידק. הוא לא כל כך מכיר בנשים. אז אם כן, בהתחלה הוא חשב שזה תלוי. אבל אחר כך כשאמרו לו והוא עמד על דיוק הדבר, אז בהחלט הוא אומר זאתי, ולכן היא לא תקבל את הכסף. בעצם השובר שובר. ההוא תברי אותו שובר דווחות עם עלי רבי רמיה ברבה. אמרה לי, לב אנו אבוי. אמרה האישה, זאת לא הייתי אני. אמרה לה, איברי אנט אבט. זאת היית את, בטוח. אומר אביי, אף אגב דצוב המרבון על אבוך למידק, אבל כיוון דדק דק, כיוון שהוא אומר, זאתי הייתה, אז הוא נאמן. אומר אביי, הצוב המרבון על דאזי לקידוש שהיא תעשה, שהוא הולך לקדש אישה. נדבר המאורץ בעדי, שינהיג איתו ביחד המאורץ, אומר השבם שמסתכל ומכיר בנשים. דיל ממחלפו לי מיני, אולי, יראו לו אישה אחת ובסוף ייתנו לו להתחתן עם אישה אחרת והוא לא יזהה שזה מישה אחרת. לכן שיקח אותו המורץ. עד כאן קוף סמר זיין.